ונגיד גם מילה אחת לזכרם של כל אותם גיבורים שמתו בשנה האחרונה, שאולי הכי קשה בדור האחרון לעם ישראל מאז השביעי באוקטובר, מאז שמחת תורה. אז זה היה מאוד חשוב לי לציין את זה. עכשיו יש לי שאלה אליכם פה, מישהו כאן בא מקו חיפה צפונה? יופי, מישהו בא מבאר שבע דרומה? מצוין. מישהו כאן גר בגימזו או כפר דניאל? אתה זילך. אז הנה יש כאן שניים, יש את האמיתי ויש את המתחזה. אז קודם כל ברוכים הבאים. ומי כאן למד בישיבה שהרים את היד? למדתם את הסוגיות ההלכתיות. אבל מה מההבדל בין, כמובן ההלכה מתחלקת לאגדה ולהלכה? התורה שבעל פה. ותורה שבעל פה כשמה היא לא נכתבה מאות שנים מתוך ההרצה האינסופית לתורה שבכתב. ולכן יש תמיד שינויים קלים בשמות, אז זה כפר טבאי וכפר טוב, אבל הכוונה היא כמובן לאותם דברים, כי הגרעין החשוב הוא מה שנשאר. ומה שאני עושה היום זה להפגיש אתכם קצת עם חלק מהאתרים האלה וחלק מהסוגיות על הקרקע. כי אנחנו לומדים את זה בדרך כלל בעיון, בצורה עיונית תיאורטית של ההלכה, אבל שוכחים שהיו אנשים אמיתיים שחיו ופעלו ודנו בסוגיות האלה על הקרקע. עמית, אתה רוצה להגיד מילה? באמת, באמת, באמת שלא? הוא נכבה אל הכלים. אנחנו צריכים להגיד תודה לעמית. כולם מחיאות כפיים על הארגון האינסופי פה מאחורי הקלעים. וגם להגיד תודה רבה לירון שמתעד ומעלה והולך לפרסם. והוא עמל בצורה גם לא נורמלית בעניין הזה. ולאברהם המצלם ולכל החברים הטובים שאיתנו. ובואו נפתח באמירה. אז מאיפה הרעיון הזה של, אמרנו, חזל בעורפה של עוד? חזל בעורפה של לוד, אנחנו בעורף של לוד, וחזל כי אלה באמת חכמנו זכרונם לברכה, ואנחנו נמצאים במקום שנקרא כפר טבאי או כפר הצבעים. היום יש כאן כפר הקופים או בית הקופים שם מהצד השני, אבל זה לא קשור. פארק הקופים, אותו דבר, כולנו, וחס וחלילה כאילו. ומילה לפני שאנחנו נתחיל, אני אנסה להצמיד אתכם לצל ולעשות את התחנות בצל להנעתכם המהירבית. אז בוא נגיד קודם כל מילה על לוד. לוד הייתה בתקופה שאנחנו מדברים עליה, דור החורבן ומה שאחריו, שני דורות אחריו, הייתה מרכז יהודי מאוד חשוב. אתה מקדים? לא, כולנו יודעים, אז זה לא סוד, קראתנו את זה, למדנו את זה. אבל בשתי הדורות הראשונים שאחרי חורבן הבית השני, הייתה לוד שנייה במעמדה ליבנה, ובתקופות מסוימות, למשל בין מותו של רבן גמליאל לבין מרד בר כוכבא, הייתה גם המרכזית והחשובה יותר בכל מה שקשור בחיי הרוח של העם היהודי. בלוד פעלה קהילה יהודית גדולה וענפה, אשר שימשה מרכז לעם היהודי וליישוב היהודי בארץ ישראל, בתקופת יצירת המשנה והתלמוד, אפילו יותר נכון המשנה. עכשיו, רוב חכמי הדור שלאחר החורבן, שמקום מגוריהם נזכר, התגוררו בלוד או בקרבתה. ניתן להזכיר את רבי אליעזר בן אורקנוס, את בייטוס בן זונין, את רבן גמליאן, את רבן טרפון, את רבן אליעזר המודעי ממודיעין, ואת רבי עקיבא ואת טודרוס הרופא. והם משתייכים מבחינת ההיסטוריוגרפיה של סדר הדורות, והסמיכה לדור השני והשלישי של התנאים. עכשיו, במקורות חז"ל נזכרים מקומות שונים בסביבת לוד שבהם פעלו חכמים, אם זו פקיעין, שהיא פקיעין האמיתית, מקומה אינו ידוע היום, אם ברור חיל, אם זה מודיעין, אם זה בני ברק, וגם כפר טבאי שבו אנחנו נמצאים כרגע, וגם גימזו. ובין שני האתרים האלה ייפרס היום הסיפור שלנו. אני אגיד מילה אחת על כפר טבאי, שהייתה עיירה יהודית חשובה בתחומי העיר לוד. אנו עומדים על אדמתה. משמעות השם טבאי בארמית הוא טובים או צבעים. יש לזה כמה וריאציות, איך היוגים את זה, אני לא אנסה לאתגר את לשונכם, זה כנראה משהו כמו טווה או משהו מהסוג הזה, אבל אנחנו נשאר בהגיעה הנוחה לנו של טבאי. צבעים צבי, צבי. עכשיו, למה? כי זה בשפה השמית הקדומה, לפני בלבול הלשונות, זה היה משהו בסגנון של דבי. עכשיו, בארמית הדה הפכה לתא, בעברית היא הפכה לצדיק, לסא, שהיום הוגים אותה בהגה האשכנזית כצא. עכשיו, העיירה הזאת נזכרת במספר פעמים במקורות חז"ל, בהקשר לדור יבנה וחכמיה, פרט לרבי אליעזר ורבי עקיבא, ומצוין כי היא שכנה ממזרח ללוד. במפת מדבא מהתקופה הביזנטית, מופיע בסמוך ללוד יישוב בשם עין טבא, או עין טבא,
עכשיו, הוא מוכר בסוגיה של קידוש הלבנה, ששם היו רואים בכפר, בעין טוב את הירח, זה עוד יומיים שלושה, והתקיים על זה דיון, האם היא באמת כפר טבאי, יש לנו מחלוקת ולא ברור, אבל כל האזור הזה יש בו מקומות עם שמות דומים. בשנת 1976 נחשף פה באתר בור עם כלים שלמים מתקופת המלוכה, תקופת ממלכת ישראל, זה אנחנו אגב בממלכת ישראל פה, שבט אפרים מתפשט לנחלה של דן, וגם היו כאן מגורים בתקופה הרומית, הביזנטית, ואז בתקופות האסלאמיות, וזהו. בואו נצא לנו בהליכה נחמדה. למה לוד? כי יש לנו משהו מעניין להגיד עליה. כן, בטח, נו, אנחנו פה לכמה שעות, לא? עכשיו, אתם תבואו אחריי, אתם תסתכלו שמימינכם או משמאלכם יהיו מבנים יפים מאוד מאבן, מבנים דו-קומתיים, חוזרים לכפר שהיה כאן לפני קום המדינה, כפר בשם כפר דניאל, על שם הנביא דן, או בן דן, זאת אומרת, זה מה שהם מחשבים אותו כנביא. היה כפר די עשיר, אתם תראו בתים מסוטטים יפה, נא לא להיכנס, שוב סכנת קריסה. ואנה לבוא איתי לאתרו של כפר טבאי, וזהו, תכף נמשיך את הדיבור שלנו שם. איך קוראים לכפר ערבי? דניאן. השם מי אבל זה? השם דן. שבט דן? דן, כן, כן. שבט דן. כן, שפה גבולותיו היו הרי שעל הבאים, ואיילון, ומה? זה לא דניאל שלנו, זה דן, הבן של יעקב. הם מחשבים אותו ככה, אבל בפועל זה כנראה קשור בשיוך לשבט דן. כפר חדש מאוד, ואכן במאה ה-19, בא לכאן חוקר בשם שרלס קלרמון גנו, שהוא זה שגילה את כתובת משה ותיעד אותה, והוא אומר לנו שהתושבים שבאו לכאן, זה מקרוב ממרוקו, קוראים למקום שמו המקורי כפר טאב, ואז השם השתנה, והוא גם נתן לנו את החוליה האחרונה שסוגרת את תהליך הזיהוי שנדבר איתו תכף. מה? סליחה? אם מישהו יוכל לעזור ענייננו היום. אתם רואים? בתים יפים. זה מהמאה ה-19 ותחילת המאה ה-20, והבתים, בגלל שהם היו כל כך יפים, לא הרסו אותם, כי הם באמת יפים. תכף אתם תראו בתים יפהפיים יהיה כשאנחנו נסען, אולי באמת כדאי לנו ללכת על המדרכה. ואגב, אני מאוד שמח שלא סתמנו להם לגמרי את החנייה, כמה... זה המפעל של הצורפים היום, תראו. קשת ענקית, דו-קומתית, תכף תראו. זה לא הדיון אם לבוא בשבת? מה? אני לא יודע כי גם לא הכנתי את זה. מאה ומשהו שנה, תראו יש את זה, תראו זה ועוד אחד יש. מרוקאים, ממרוקו. כי בשביל להודיע לסנהדרין שראו את הירח, היה מותר לחלל שבת. אבל הגבילו את זה ממודיעין. צפונה, כאילו אין מה שמי שמעכשיו הוא מקרית שמונה לספר לה... תראו איזה בנייה נורא יפה. רואים שזה המבנה מהלוגו של הטיול, רואים? למה הם לא עושים את הבתים האלה? מי משאירים אותם? מי מאלה הם יתמותקים? הם בשלבי הריסה, אחד הרסו, אתה רואה, חלק משתמשים בהם במפעל, חלק אנשים גרים. פשוט רק תסתכלו את הבנייה היפה. רק שתראו שהמקום, אגב, האבנים האלה, אלה אבניו של כפר טבאי. כלומר, כשבאו הערבים לפה במאה ה-19, הם מצאו את האבנים של החורבה מוכנים לבנייה. כל האבנים האלה... אבל הם בנו את זה. לא, זה חדש יחסית. טוב. איך זה נראה ישן? רק... אנחנו בין ה... וואה? אנחנו בין ההווה לעבר, אז כשבאו לכאן הערבים במחצית השנייה של המאה ה-19, הם לקחו את אבניו של כפר טבאי והשתמשו בהם בבנייה. אתם יכולים לראות כאן, האבנים הגדולות האלה, אלה אבנים מסוטטות מתקופה של בית שני ובדורות שאחר כך, כאשר התוספות שלהם הם גם בנו מאבן יותר יפה, כי הם היו עוסקים במלאכת אבן. מי שראה את המפעל של הצורפים, החדר הגדול ההוא, עם הקשת המאוד גדולה מימין, זה גם אותם בתים שהיו כאן בתי הפאר. אני רק מצביע על זה כפשוט מבנה יפה, זה לא חלק מהסיור שלנו באופן פורמלי. תסתכלו שוב, מקום עשיר, מקום, זה גם מסביר את החשיבות של הכפר טבאי במיקום שיושב על הדרך לירושלים, בפאתי ההר, בין ההר לבין המישור, עם אדמות מאוד מאוד פוריות, שאפשרו לתמוך גם בקהילה חקלאית תוססת, אבל גם בקהילה שיצרה מקרבה חכמים.
אנחנו תכף נגיד על זה מילה אחת או שתיים. בואו נתקדם לתורו של כפר טבעי ממש, ושם אנחנו נמשיך את שיחתנו. אתה רואה את האומר? פה, כמה קומות יש לו? תצעקו! אחת, היו לו שתיים או שלוש עד לפני שנה. אז לכן אנחנו לא נכנסים למבנים האלה. תסתכלו, למה פה? למה פה ולא עוד 100 מטר דרומה? כי 100 מטר דרומה אי אפשר, יש שם סבך מאוד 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 קשה. אנחנו כרגע עומדים על הקצה הצפוני של כפר טבעי. עכשיו, תסתכלו מכיוון דרום, איפה שהארובות של מפעלי נשר. אלה, שם גם היה יישוב ארמי כתום שנקרא שיחה, המערה שיחה, והשם עצמו מעיד על מערת איילון. שגילו אותה מחדש לפני כמה עשורים, אבל היישוב עצמו, כפר טבעי, מכאן במדרון. תסתכלו, למי ששאל על אין טבע וכל הסוגיות של קידוש הלבנה, והאם רואים או לא רואים, ומה עם החרבה האחרת שקוראים לה היום, חורבת כפר טוב במפות, אז כל הדברים האלה אנחנו עכשיו נגיד על זה מילה וחצי. רק שתסתכלו, המקום הזה יושב על אדמות מאוד פוריות, על הקצה של ההר, מלפניו מישורים של אדמה שהיא לא בוצתית. מה מגדלים שם? כרמים היום של ענבים, מהענבים המשובחים ביותר שיש בארץ. ככה גם היה במעשה של הכרם שתכף נדבר עליו. והאתר הזה, למה פה ולא במקום אחר? אז זה אני עכשיו אסביר לכם. אז אולי נדבר מילה על הזיהוי של כפר טבעי. המשנה, או יותר נכון התוספתא והתלמודים, כאשר התוספתא היא כמובן מעין משנה נוספת או רוויזיה של המשנה שנכתבה אחרי חתימתה בראשית המאה השלישית לספירה, ולפני שהתפתחו התלמודים, לא, בוא נגיד, עונם או סגנונם, במאות הרביעית, חמישית, שישית לספירה. אז התיאור המקראי ממקם את כפר טבעי או כפר טבעי ממזרח ללוד. ובאופן מסורתי, האתר הזה, כפר טבעי, היה מזוהה עם חורבה שנמצאת היום בצד הדרומי שמאיתנו, במרחק של 3 או 4 קילומטר דרומה, מול מושב קיבוץ איילון. נוף איילון. כן, שם גם הייתי מעז לשאול אולי משמר איילון, נכון? יש משהו כזה גם דומה. ושם, ואבי סמך, נכון? קצת יותר פנימה. אבל האזור ההוא בעמק איילון, עם אתר שנקרא בערבית חיר בתשך סולימן, והשם הקדום שלו הוא כפר תא, עם תא וא' בסוף. אני לא אלאה כאן אנשים בארמית, כפר תא זה בעצם ארמית להכפר. זה פשוט זהו, זה כפר. עכשיו, כאן, המקום שאנחנו נמצאים בו, זה בערבית נקרא, היה נקרא כפר טאב, תא א' ת' א' ב', שמשמר את הטבעי. עכשיו, במסמכים האוטומנים, שלחתי לכם מאמר די משעמם, אני חייב להודות, אבל המטרה שלי הייתה שתקראו לא את המאמר ואת התרגומים, אלא רק את הדיון הקצר מאוד, בזיהוי של כמה אתרים משנאים בחלק האחרון שלו, שהם כפר שלם, שזה לא בסלמה של תל אביב, זה בכלל בעמק חפר, ובית עריף, שזה בכלל איפה שבן שמן ולא איפה שמושב בית עריף, וכפר טבעי שאנחנו נמצאים בו עכשיו, הוא נמצא כאן, כי במסמכים האלה גם כפר טב וגם כפר טב נזכרים כשני מקומות נפרדים, עם תיאור גבולות. ובווקפיה של בית התמחוי של רוקסלנה, אשתו של סולימן המפואר בירושלים, שהקדישו לה הרבה מאוד אתרים. עכשיו, הזיהוי הסופי של האתר הזה מתקבל מתוך צ'רלס קלרמון גנו, שהוא בא לכאן בשנות ה-1870, כשכבר ישבו פה הערבים החדשים שהתיישבו באתר הזה ממרוקו, והם אומרים לו שהשם של האתר הזה זה כפר טב, ואף אחד לא שם לב לזה. אז יש לנו א', הבחנה בין כפר טא לבין כפר טב. השם כפר טא הוא שמה. כפר טב זה הזוי נכון מכל בחינה לשונית. גם מבחינת הממצא הארכיאולוגי יש לנו כאן שכבות מהתקופה הזאת, שמה אין. וגם יש לנו תיעוד מפני 150 שנה ומעלה, שאדם אומר לנו שבאו לכאן, אמרו לו, זה השם שלה, זה כפר טב. פה דניאן זה שם חדש, כי היה כאן קבר שייך דניאן. חשבו שזה טבעי של המשנה? כן, כי פשוט זה נשמע. עכשיו אתם, אני מניח, אתם לא מבדילים בין טא לבין טא, זה לא מצלצל לכם באוזן, זה גם לא אמור, כי אנחנו מדברים עם עברית מודרנית, אנחנו דומים יותר ללהגים של המשנה הגלילית, של הטבעונים וכל אלה שהיו לא יודעים להגות את העין ואת החטא ואת הטט ואת כל הגרוניות. איפה ישבת?
איפה? תא זה חורבת כפר טוב, מה שמופיע במפות בתור חורבת כפר טוב מול משמר האלון. אז החידוש שלך שזה לא תא? זה פה, וזה פה, זה לא חידוש שלי, זה כן, כאילו זה כן, אבל הרעיון הוא שמה שמעניין, שוב, עבור אנשים שלומדים הלכה זה לא מעניין. כי ההלכה היא נכונה, אם זה שם או פה, זה לא משנה. אבל אותנו, אנחנו עומדים כרגע למקום שבו יש המון סיפורים משניים, שאנחנו תכף נסביר אותם. אז קודם כל, כפר דניין, מה זה המקום הזה? מה זה הבתים שראינו? זה כפר בת או איזבה של הכפר רפת ליד ירושלים. התיישבו בו צופים. מה זה צופים? זה החסידים של הערבים, ממסדר בשם טיג'אני שבאו ממרוקו. מרבית החסידים היו עבדים שחורים, גרים בעיר העתיקה היום. ובמחצית השנייה של המאה ה-19 הם ירדו לאבד אדמות כאן, את האדמות האלה שהיו תחת כיבוש של שבט בדואי בשם הווחידת, אבו גוש הביס אותו, ואז כל מי שהשתתפו בפזה, בהתקפה, חילקו ביניהם את האדמות. עכשיו, בתקופת המנדט הם התפרנסו מעבודת האבן, יצור סיד ומחצבות, וכך הם בנו את הבתים היפים האלה שחלקם עומד עד היום. הם נקראים בעברית ובערבית, בעברית עלייה, ובערבית עלייה, זאת אומרת עליית הקומה השנייה, מי שמכיר מסיפורי אלישע ואליהו, ששם היו עולים לעלייה ועושים את המאמצי החייה. אז כנל והיישוב הזה, בעצם כפר הזה נכבש, שוחרר, במבצע לרלר, כיבוש לוד ורמלה. עכשיו, דני, עכשיו המושב שאנחנו נמצאים בו, מושב נהדר, מושב שיתופי, מושב דניאל הוקם באוקטובר 49 והוא היום משתייך לאיחוד הקבוצות והקיבוצים. הוא נקרא על שם עסקן בשם דניאל פריש, שהיה נשיא ארגון ציוני אמריקה ונפטר באותה שנה. בהתחלה הוא נקרא בית חבר על שם הארגון שבו היו חברים המייסדים, והוא נושא בעיקר לידי מתנדבים, אנשי מחל שבאו מארצות הברית והם דוברי אנגלית. בואו נספר מעשה, נתחיל את הסיפור התלמודי שלנו במעשה. בקופה, מי יודע מה זה קופה? גלוס קמה, תחזיק רגע, רק שנייה תן לי להחליף דף, בעצם לא אפשר עדיין. תראה, כמו ההבדל בין הפרופסורים לבין תלמידים, ואני אגלה את זה לז'אבו כי אולי הוא לא יודע, התלמידים באוניברסיטה עושים להם מבחנים, אנחנו בוחנים את האנשים, בעוד שלתלמידים באוניברסיטה אסור להשתמש בשליפים, לנו מותר. יש לנו את הכבוד להכין את הרשימות שלנו, ואתמול הכנתי את זה במכון לחקר ישראל וישובה ביד בן צבי, שזה היה אתמול היום האחרון שלי שם, וככה. אז מעשה בגלוס קמה, אז תודרוס או תיאודורוס היה רופא יהודי שחי בדור שאחרי המרד הגדול, בין הדור השני והשלישי לתנאים, הוא מומחה לאנטומיה. הוא מוזכר מספר פעמים בספרות חז"ל, במקרים שונים בהם התנאים נזקקו לדעתו בשאלות רפואיות הנוגעות לפסיקת הלכה בנושאים שונים. לפי מאיר בר אילן, הוא רכש את השכלתו הרפואית באלכסנדריה, ולאחר מכן הוא עבר לעבוד בעיר לוד. יהודה בצלאל מזהה אותו עם הרופא תיאודורוס מלודקיה, שנזכר בכתבים רפואיים מאלכסנדריה. עכשיו, אני סתם אספר סיפור אחד, למשל, לדוגמה, ככה בעל פה, הסיפור על הפרה והחזירה המעוקרת, אתם מכירים את זה? לא. אז עכשיו תכירו. היו מביאים אותו על כל מיני סוגיות הלכתיות, שהיום אין לנו בדיוק חזירות מעוקרות, והיהודים באלכסנדריה היו מגדלים חזירות ופרות. ואז יש שאלה, האם מותר ליהנות מחלב של פרה שעברה עיקור, כי למעשה זה הוצאת איבר מן החי. והתורה הרי אוסרת על זה בצורה מפורשת. אז יש טקסט מאוד מצחיק, שמביאים אותו דרוס, הוא אומר, לא, זה בסדר גמור, כי זה חלק מההליך, הפרות האלה הן חיות אחר כך שנים רבות, זה פשוט ההליך התחזוקה שלהן כדי שלא ייצרו עוד פרות כאלה במקומות אחרים. אז זה למשל דוגמה, אבל הסיפור שאנחנו עוסקים בו כרגע, ואגב, רק לסבר את האוזן, בית הקברות של הכפר טבאי, שממנו הביאו את הגלוסקמה ללוד, היה נמצא בערך 100 מטר צפונה לנו בתוך היישוב. היו מקרים את הבהמות, היו מקרים אותם כדי שלא... נכון, שלא ימשיכו להתרבות. יהיה רק באלכסנדריה יגדלו אותם. נכון. עכשיו, במסכת נזיר... למה גידלו חזירים? למה גידלו חזירים? למה הם גידלו חזירים? כדי להרוויח כסף. לא למאכל. הם היו מומחים בזה, יהודים תמיד היו אנשי עסקים. אלכסנדריה הייתה עיר פגנית, גדולה. במצרים, ולכן הם היו מתפרנסים בזה. התלמוד לא עוסק בשאלה אם מותר או לא אסור, כי היה מותר. השאלה אם מותר בהנאה, וכי זה נחשב פיגול, הרי זה הדיון. אבל במסכת נזיר בתלמוד בבלי,
וגם בתוספתא במסכת תועלות, יש דיון ביחס לגלוסקמה מלאת עצמות מכפר טבאי, שהובא לבית הכנסת בלוד, ורבי עקיבא וחכמים נדרשו לשאלה, האם יש בה משום טומאת אוהל, ומעשה שהביאו קופה מלאה עצמות לבית הכנסת של תרסיים, אנשי תרסוס בלוד, והניחו באוויר, ונכנס תודרוס הרופא ואמר, אין כאן שדרה ממת אחד, ולא גולגולת ממת אחד, ורבי עקיבא היה מטמא עצמות, ערימות עצמות, טומאת אוהל, כאשר הגולגולת והעמוד שדרה הם מאדם אחד, וכאן הוא חזר בו, ונפסק להלכה, שחכם ההלכה שחזר בו, ההלכה נפסקת בהתאם לכך. כי היה כאן דיון מאוד גדול. התחילו לספור את הרופאים, את החכמי ההלכה לכאן או לכאן. עכשיו, הגלוסקמה עצמה ממה היא עשויה? אבן. אבן, אבן לא מקבלת טומאה. הייתה סגורה? כן. ותודרוס אמר שאין שלט שלם של בן אדם. כן, כן, פתחו אותה כדי לראות האם, עכשיו זה בית כנסת, עכשיו תבין, אתה מביא את הגלוסקמה לתוך בית הכנסת שבו נמצאות מגילות וכל, ובגלל שהוא מקום מקורה, אז כל הדבר היה חס וחלילה גורם לתיאומו כתבי הקודש וכל החכמים. עכשיו בתקופה הזאת, שוב אנחנו מדברים אחרי חורבן הבית השני, כבר אין אפר פרה אדומה כדי לחפר על הטומאה. ופרשה די ארוכה, אני שלחת לכם את הטקסט, אבל שוב, פרשה מעניינת קטנה, שנסובה כאן, דיברנו מיהו תודרוס. עכשיו יש לנו גם עוד דבר, שנקרא הליכה מנהלית. אנחנו יכולים לספר פה את המשך המעשיות, אבל זה לא יהיה כיף ולא מעניין. לכן אבא נתקדם לכרם בכפר טבאי, תבואו אחריי שוב בשולי הדרך ונמשיך משם. זה רבי עקיבא בסוף פיאר? זיתים. זיתים. ואם זה היה פרסמונים, איך היינו קוראים לזה בעברית? מטע. ואם זה היה זיתים? כרם. ואם זה תאנים? כרם. בטח, לא תאנים. תאנים גם כרם? כעם גרם. ואם זה היה, אם זה היה ענבים? כרם. כל דבר אחר? שקדים זה גם כרם. אז גם שקדים. גם קרן. וכל דבר אחר זה מטע. גם קרב זית. זית, זה מה שאמרנו. זה אמרנו, עצי זית. יפה, זה מופיע, זה העברית. עכשיו, למה פה? למה עצרנו כאן? יש מסביבנו קרם אמיתי, בין 100 ומשהו שנה, עצים עכשיו, ממש עוד שבוע. לפי גם לוח השנה החקלאי אמור להתחיל המסיק. והגדיד, שזה גם אחד השמות, זה אמנם לא רק לתמרים, זה גם לבהגה של התוספתא, זה גם משמש לציין את הדבר הזה. למה עצרתי פה? כאן פשוט נקודה יפה, רואים גם את התחנה הבאה שלנו, תל גימזו. וגם פה נפל הטיל, 100 מטרים פה. נפל טיל, ברוך שפטרנו ממנו. מתי? לפני שבוע. אני הייתי פה ביום שלישי ולא היה טילים, אז לא יודע. בסדר. אז מעשה בכרם בכפר טבאי. עכשיו אתם תראו שהמעשה אומנם הוא קצר, אבל הסיפור שמגולם, הביוגרפיה והדרמה שמגולמת בכרם היא מאוד גדולה. היא גם מראה לכם איך הכל נשאר במשפחה. רבי אליעזר, או אליעזר בן אורקנוס, או רבי אליעזר בקיצור נמרץ, מגדולי התנאים של הדור השני, בתקופת חורבן הבית ולאחריו, ומבחירי תלמידיו של? רבי יוחנן בן זכאי, אשר כינהו? בור סוד שאינו מאבד טיפה. שוב, מה זה בור סוד? באירופה, רש"י, או אפילו הרמב״ם, פירושים שלהם למשנה ולתוספתא הם מאוד דנו מה זה בור סוד, למה סוד הוא סוד, הוא... לא, זה פשוט בור מים מטויח, שוב, זה בא מהריאליה של הארץ שאנחנו עומדים עליה וחיים בה. עכשיו, בשל, למה קראו לו ככה? בגלל שהוא היה חכם גדול בתורה, הוא היה, הוא היה עמית וגיס של רבן גמליאל די אבנה, ראש הסנהדרין, והוא היה בר פלוגתא של רבי יהושע בן חנניה. הוא ישב בעיר לוד ועמד בראש ישיבה ובית דין קטן בה. באבות רבי נתן מסופר שרבי אליעזר החל להימשך ללימוד התורה בגיל 22, ובניגוד לרצון אביו העשיר ובעל האדמות אורקנוס, הוא עזב לירושלים כדי להקדיש עצמו ללימוד התורה.
ונכנס בישיבתו של רבן יוחנן בן זכאי, ולמד בהתמדה. עכשיו, שוב, צריך להבין את הריאליה. משפחה גדולה, כנראה, עם הרבה אדמות, מאיפה בא הכסף? מקצבאות? קצבאות לאברכים, לא בתקופה הזאת, היום, אולי. אבל אז היה מישהו צריך לעבוד בקרקע, האבא דואג כי הילד לא מאבד את הקרקע והנטל נופל על אחיו, ואחיו מסיתים את האבא כדי שיטיל עליו חרם. ואז מה קורה? מזמינים אותה, אבא עולה לסנהדרין להטיל חרם על בנו. וכשנודע הדבר הזה למורה של רבי אליעזר, שהוא כמובן יוחנן בן זכאי, הוא אומר נתחכם עלו, הווה נתחכמן עלו. והוא מארגן סעודה עם עשירי ירושלים בנוכחות קמצא ובר קמצא וכל אותם דמויות שמוכרות מהגדות החורבן, ואז הוא מבקש מרבי אליעזר לדון דברי תורה. בהתחלה הוא לדרוש, בהתחלה הוא מסרב, ואחר כך הוא נותן דרשה שהיא הייתה נורא חזקה, וניגש אליו רבי יוחנן בן זכאי ונושק לו בראש, ורואה האבא אורקנוס שהיה אדם מבור ועם הארץ, הוא היה אדם לא משכיל, הוא אומר, לא הבנתי מה הוא אמר, אבל מי זה? הוא לא זיהה את בנו, אומרים לו, זה בנך, ואז הוא אומר, אני באתי להטיל עליו חרם, ובעצם הוא רצה להעניק לו את כל הירושה. ובפועל אז אומר הרבי אליעזר, שהוא לא מוכן לכך, ובעצם הירושה התחלקה בצורה שווה. עכשיו, כמו שאמרתי לכם, אני פרופסור זקן, בא בשנים, בן 35, לכן יש לי שליף, אני צריך להחליף עמוד. אז מעשה בגלוסקמה, הנה. חילק את הרכוש באופן שווה, ואחר כך, אחרי הסיפור הזה, כמובן בא חורבן הבית, בשנת 70. אבל רבי אליעזר היה חלק מאותו חוג של החכמים, עם רבי גמליאל, עם הרבן גמליאל ועם יוחנן בן זכאי, שניצלו מהפרעות של החורבן כי הם נכנעו לרומאים, והותר להם לחדש את הסנהדרין ואת חיי הרוח של העם היהודי ביבנה וגם בלוד. ולאחר החורבן רבי אליעזר ישב בעיר לוד ועמד בראש הבית דין בה, וכן החזיק בקרמים איפה? פה, בכפר טבי או כפר טבי או כפר טבי. והוא מחליט שהוא רוצה, בגלל, שוב, צריך להבין, הוא אדם שמסור לתורה והוא לא איש אדמה, הוא מחליט שאת הכרם שנטעו פה, הוא הולך להקדיש אותו לעניים, שיוכלו לבוא ולחולל אותו ולהקדיש ממנו את מה שנקרא כרם רבעי. כלומר, הכרם בשנה הרביעי, רבעי ורבעי, ואף אחד לא יודע איך הוגים את זה, כי אין מסורת הגיעה לה. זה אגב דבר שהוא... אין המסורת הגיעה לארמית. זה תיקח ממשהו, אדם שהוא גם בלשן. איך הוגים את זה? זה רבעי, כי זה צורת ריבוי של המילה ארבע, ארבעה שנים לעינתו של הכרם. עכשיו, לפי ההלכה, את הפירות צריך לעלות לירושלים, לאכול אותם שם. בזמן שבית המקדש היה קיים, היו מעלים את פירות כרם רבעי לירושלים ואוכלים אותם שם. אבל עם הדרך ארוכה, וקשה היה להביא את הפירות עצמם, היו פודים אותם בכסף, כלומר, מעבירים את הקדושה שחלה על הפירות לכסף, והפירות היו יורדים מקדושתם, נעשים חולין ומותרים להנאה ולאכילה בכל מקום. את הכסף היו מעלים לירושלים, קונים בו דברי מאכל ואוכלים אותו. עכשיו, רבי אליעזר החליט להפקיר כרם זה לעניים, על מנת שיוכלו לעלות ולקיים את המצווה של בציר נטע רבעי לירושלים. אולם רבי יוחנן מורו פטר אותו מכך, הואיל וכבר נחרב הבית. וכאן ניתן אולי המובאה הכי מפורסמת בספרות חז"ל שקשורה לכפר טבי. כרם רבי היה לו לרבי אליעזר במזרח לוד בצד כפר טבי. אגב, זה המיקום הגיאוגרפי כמו שהמסורת מציינת אותו, וביקש להפקירו לעניים. אמרו לו תלמידיו, רבי, כבר נמנו עליך חבריך ותראו. עכשיו, לפי ההלכה מותר להביא לירושלים רק פירות מקרמים שהם במרחק של עד יום הליכה. עכשיו, לפי התוספתא וגם בתלמוד הירושלמי, מבואר הגבול בצפון עד אקרבתא, שזה אקרבה היום, במערב עד לוד, ובדרום, אני לא זוכר, אבל אולי יש כאן מישהו שידע להאיר את עיניי,
עד אלעד, אלון של אלוני ממרה. עד אלוני ממרה, ותודה רבה על ההחכמה. לפני, יש, נדבר שם את המקומות ששם היו מביאים את כל סוג של פרי בירושלים. נכון. עכשיו... כמו על פלסטינים ו... נכון, אז אגב, מי היה בר פלוגתו של, בסיפור של הקופת העצמות, מי היה זה שהכשיר בסוף? רבי עקיבא. ותראו, גם הוא בן הדור השלישי, הוא היה מתומכי בר כוכבא, ורבי עקיבא בר יוסף גם היה גיס שלהם באותה חבורה, אז שוב תראו איך הכל קשור. עכשיו, אם אנחנו שואלים איפה אורקנוס, אנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים איפה היה לו רכוש, רב, בכפר טבאס. אני מניח ברמת סבירות כזאת או אחרת שאולי הוא היה אחד מתושבי האזור, אם לא כפר טבאי עצמו. אז עוד לנו עוד איזה סיפור קטן, תסתכלו שוב מולנו, מצודת גימזו שאותה תפסו הפלישתים מהחז, אנחנו נעשה את דרכנו לשם, בטור כמה שיותר עדוק, כי אפשר ללכת פה לאיבוד בשדות, ואנחנו, יהיה לנו עוד מקום לעצירה. אכלתם ארוחת בוקר, אתם רוצים עם 10 דקות הפסקה? אוקיי, אז בראש התל תהיה עצירה כמובן, אז הבה נא, נתכנס ענה ונצא בהליכה מנהלית עד ליעד הבא. הכנתי כמה מילים מנף היקור שלו. אתם יכולים בינתיים להתרווח, לנוח, הוא בן אדם מאוד מיוחד וכדאי לשמוע טיפה על מה הוא הספיק בחייו הקצרים. אז יונתן איירון הוא בנם הבכור של רויטל ודוד. סליחה? איינהורן, סליחה, אני מתנצל. אני מתנצל, המבטא האשכנזי שלי מאוד מבלבל. זה מדרום ורשה, זה ירושה מסבותיי. תמונתו נשלחה לכם בוואטסאפ, אז אתם יכולים לראות. תודה רבה. הוא נולד ביום כ"א בסיוון תשמ"ד, למי שקשה לעשות חשבונות באותיות, זה 21 ליוני 1984. הוא נולד בהר ברכה שבשומרון, אח לאביתר, איתמר, סעדיה, אמיתי ובן ישי. במהלך שנות ילדותו הוא נדד עם הוריו ברחבי הארץ על פי מיקום עבודתו של האב. האב שירת שירות קבע בחיל האוויר, ומי שלא מכיר את זה, אבא שלי גם היה בחיל האוויר, זה חיים של בדואים. כל 3 שנים עוברים למקום אחר. בכך הונח יסוד המסירות והאהבה לעם ולארץ כבר מינקותו, הוא פשוט הכיר את כל הארץ. את לימודיו היסודיים החל יונתן בבית הספר היסודי שבבסיס חיל האוויר עובדה. למי שלא מכיר, עובדה נמצא ממש במקום מבודד בלב המדבר, דרום הנגב, ויש שם ממש שכונה של משרתי חיל האוויר, כי אין טעם לנסוע שעתיים כל יום ליישוב הקרוב. בהגיעו לכיתה ב' התיישבה המשפחה במושב גמזו שבשפלה, איפה שאנחנו נמצאים. יונתן החל ללמוד בבית הספר הממלכתי דתי של עבד בקיבוץ שעלבים, זה סמוך לפה. את דרכו החינוכית המשיך בחטיבת הביניים הממלכתית דתית יד בנימין, ומשם עבר ללמוד בישיבה התיכונית המדעית בראשון לציון. את צעדיו הבאים עשה בישיבת הילד השחר שבאילת, שימו לב כל הארץ, ולאחר מכן המשיך להתחזק באמונה במכינה הקדם צבאית עוצם שבעצמונה. בצעירותו השתייך יונתן לתנועת הנוער עזרה שפעלה במושב גמזו. הוא היה פעיל בתנועת חנדס, חבורת נוער דתי מסייר, אהב ספורט ונמשך בעיקר לכדורסל. בסוף חודש מרץ 2004 הוא התגייס לצה"ל, התנדב לצנחנים, התחיל את מסלול העורב, שבסיומו התקבל כלוחם מן השורה בגדודים. הוא הוצב בחוליית החוד של מחלקת הפטרול בגדוד 101, גדוד בזק, ובמהלך שירותו הצבאי עסק בפעילות מבצעית בשכם ובחברון. הוא היה בחור מאוד צנוע, וצניעותו נשמרה גם שהיה חלק מצוות הסמלים. למי שמכיר, חייל ותיק יש לו הרבה פריבילגיות, ואחד הפריבילגיות זה שהחיילים הצעירים יעשו להם את ה... שטיפו את הכלים, וכן, וכל מיני דברים. ואת הקפה, הכינו להם קפה, וכל מיני דברים, יביאו לך את כיסא סמלים, אנחנו מכירים את ה... אתה לא מחייך, הוא היה סמל. אז אתה מכיר, אתה היית סמל. הייתי קצין מהתחלה. אז אתה מכיר את הדברים האלה. עתודאי. הוא התנגד לדבר הזה, הוא היה מאוד צנוע, והוא לא היה מוכן לקבל את השירותים האלה מהחיילים הצעירים, והוא התייחס אליהם בכבוד. יונתן נפל על משמרתו במלחמת לבנון השנייה בקרבות באיתא השייב ביום ז' באב תשס"ו, בראשון לאוגוסט 2006. הוא היה בן 22, וכמו שאתם רואים בחייו הקצרים הוא הספיק המון. הוא הובא למנוחת עולמים בבית העלמין הצבאי בהר הרצל בירושלים, הותיר הורים 4 אחים.
לאחר נפילתו הוא עולה לדרגת סמר. סמר זה סמל ראשון. יונתן אהב את ארץ ישראל בכל מאודו, והוא טייל בה בכל הזדמנות, עם ובלי חברים. בעיקר אהב את ערי יהודה וירושלים, ומעיינותיה היו בשבילו מקור למרגוע ולענה. הוא הקפיד מאוד על שמירת מצוות מדוקדקת, ולמרות היותו חייל דתי בודד במחלקה, מי שקיר בצנחנים אין הרבה דתיים, אז הוא הקפיד מאוד. לא היו. היום יותר? היום משהו אחר, אז אני מתנצל. היום גם הסדרניקים יש. כן, אני מתנצל. ועל כך זכה להערכה רבה מאוד בקרב חבריו. אלה יודעים לספר כיצד סירב לקבל... מקלט טלוויזיה לחדרו. כי הוא לא רצה שידליקו את המכשיר בשבת. לאחר נפילתו נמצא בין חפציו של יונתן פקל כיסים שלו, דף נייר שמקופל כאקורדיון, שעליו נרשמו בקיצור, בסדר מופתי ובעיות קטנות, הלכות שימושיות לחייל. את חלקן הוא כתב בעצמו מתוך שאלות רב שעשה במהלך שירותו. הדף היה כרוך בשני כרטיסי רכבת משני צדדיו. חייל שבאמת היה על הדרך. ההלכות היו זמינות לו בעת התמודדותו עם אתגרי שגרת היומיום כלוחם. במהלך הקרבות בלבנון, כשנותר צוותו ללא מזון, מצאו החיילים שקי מח, לאחר שלשו את הבצק, הם קראו ליונתן, כדי להפריש חלה כפי שלמד מתוך הדף הזה. לימים יצא פקל הכיסים של יונתן כקובץ ערוך לשימושו של החייל. ומי שרוצה לקרוא, יש שם עוד הרבה הקדשות ואנשים שכתבו לזכרו בדף היזכור, לכתוב יונתן איירון יזכור, ויש באינטרנט. אנחנו נמצאים בגן שניתה לזכרו, יש פה הרבה משיבת המינים, אז הכנתי מובה יפה שמצאתי על שיבת המינים. בתלמוד הבבלי, רבי חנין מפרט במקור ההוא את שיעורי ומידות התורה שנגזרים משיבת המינים. אז מהחיטה אנחנו למדים כמה זמן ארוחה, אכילת פרס, שזה הזמן שלוקח לאכול חצי כיכר ממאה התלמוד ושיעורה פת של חיטה. מהסעורה למדנו הלכות טומאה לא מזמן עם הגלוסקמה, שעצם אדם בגודל של שעורה היא מטמאה במגע ומסע, אבל אינה מטמאה טומאת אוהל. מהגפן אנחנו לומדים שנזיר האסור בשתיית יין, כמות היין שאסורה לו היא רביעית. מהתאנה אנחנו לומדים שהמוציא מרשות לרשות בשבת, הוא חייב רק אם מוציא כגרוגרת, שגרוגרת זה בעצם תאנה. תאנה יבשה. תאנה יבשה, נכון. סליחה. לא, גרוגרת יבשה. ולה זה יבשה. גרוגרת זה תאנה רגילה. אוקיי. רימון, יש לנו טומאת כלים, אבל היא אינה חלה על כלי שכבר אינו ראוי לשימוש. כלי אינו ראוי לשימוש, היא נפער בו חור בגודל של רימון. מהזית, כל מקום שיש בתורה אכילה, שיעורה כזית. תמר, השיעור המינימלי שעליו האדם חייב אכילה ביום כיפור זה אכילה כתמר. יש פה עוד כל מיני... ניואנסים, תקראו. תודה לכם, תודה לרועי. תודה לברכה של יונתן. אני רק אגיד מה ליונתן ולגימזו ולסיור, ואני חייב להגיד שאני הכנתי את הסיור המכין, והקדוש השתבח העביר אותי דרך זה, וקראתי אל האיש ואמרתי שחייבים לתת לו את המקום הראוי, והבה מכאן אנחנו קצת, צברנו טיפה כוח, אנה את ה-500 מטר האחרונים עד למדרגות לתל, ותחנתנו הבאה והאחרונה תהיה בראש תל גימזו, בצל, ושם תוכלו גם לאכול. קשור לגימזו כי אבא גר פה. וגם האבא גר בגימזו, לא, אבל אני אומר מה הביא את זה לסיור הספציפי הזה, זה העובדה שאני עברתי כאן וראיתי את הגן, ו... גם הוא הקים למעלה את המצפור. ואני יודע, ושם היא מלכה מהפרושים שהיו מדקדקים במיני הלכות, אז כדי לתת את המקורות של אני תנאי שתניתי את המידע לגבי הארכיאולוגיה בכפר טבעי ומה שנחשף בו, שעיקרו מערות קבורה מתקופת בית ראשון ושרידי יישוב עם בריכת מים ומקוואות ומגדל של 4-5 מטר בשטח הפתוח שהיה מדרום לנקודה שמענו, אני מייחס את המידע והמידע מיוחד אל הסקר הארכיאולוגי שערך דוקטור אלון שביט כחלק ממפת מודיעין של סקר הארכיאולוגי של ישראל. למעשה האתר מחולק לשני חלקים, יש את החלק העליון ואת החלק התחתון, אבל בכל זה אתר אחד, וזה מה שהצגתי, התקופות המאוחרות הן רלוונטיות לענייננו, אבל היה שם יישוב גם בימי הביניים, תקופה ממלוכית ועותומנית עד 48, כמו שראיתם עם המבנים מסביבנו. אולי נגיד גם מילה, מושב גימזו, הוא קם פה אחרי... מקום המדינה בשטח החקלאי של הכפר ג'ימזו לשעבר, אבל את הדברים האלה
נרחיב בהן תכף במרפסת הנאה שבו אנחנו נעמוד. יש בתל של גימזו, יש בורות מים מתקופת הבית הראשון והשני, כי זו הייתה עיירת גבול חשובה בתקופה של של החשמונאים וההתפשטות החשמונאית לתוך שפלת לוד ומישור החוף של יפו. כפר טבאי נשאר הסיפור והמקום. וחרסים ובורות מים ושרידי מבנים שנחשפו בעיקר בשנות ה-70 וה-80 וה-90. היום לראות שם משהו זה לא קיסריה, אבל האתר הוא המקום. יש למצפור הזה מצפור השתיים ושניים שהיו לשלושה, שזה באמת טרגדיה גדולה של מציאות החיים שלנו בארץ שלנו, שהיא דורשת את מחיר הדמים. אנחנו נגיד להם תודה לחיילים האלה שנפלו פה, כי כאן ב-12 ביולי 1948 הייתה מתקפת נגד של הליגיון הירדני שניסה לכבוש חזרה את לוד, וכאן היה למעשה קרב די גדול שבמהלכו נפלו שני לוחמים, האחד הוא אברהם צבי באום והשני מרדכי הס, שהיו כאן בצוות חיפוי על גגות הכפר ג'ימזו שעוד היה קיים. הוא היה כאן? כן, כן. עכשיו, שני מדובר בעולים, אחד מברלין והשני מרומניה, ניצולי שואה, ושוב, מזכיר לנו את המחיר שאנחנו נדרשים לשלם כדי לחיות פה. אבל לצד זאת אפשר לראות היום, ביום מאוד מאוד בהיר, את, אני חושב, כמה צפון אפשר לראות. אפילו את האזור של בנימינה. אם תסתכלו ממש ממש צפונה, אלה המגדלים של חדרה ובנימינה. ושם, מולנו, וגם הכרמל, חותם הכרמל, באופק הרחוק. מצפון עלינו גם אפשר לראות חלק מהעצים העליונים, בגבעה ממול זה חדיד. הייתה אחד היישובים שבו התיישבו יוצאי בנימין ששבו עם עולי ציון בתקופה הפרסית, והתיישבו מחדש באזור הזה. ותל גימזו, הוא נזכר דווקא ברבדים היותר מאוחרים של המקרא. כלומר, השם נזכר לראשונה בספר דברי הימים, בזיקה לכיבושים שמיוחסים לפלישתים. וכך אנחנו מוצאים בספר דברי הימים ב' פרק כ"ח, פסוק י"ח או 18, ופלישתים פשטו בערי השפלה והנגב ליהודה, וילכדו את בית שמש ואת איילון, שזה יעלו, ואת הגדרות שמקומן לא ידוע, ואת שוקו, גם לא מזוהה היום, ואת טימנה, שזה שוקו. שוקו. אבל תלוי, כן. סוחו, נכון. ובנותיה, וטימנה, שזה אתר שנמצא בין שטעול לבין לטרון, ואת גימזו ובנותיה, וישבו שם. עכשיו, המקום שאנחנו נמצאים עליו עצמו, היה כאן מסגד הכפר, אבל מתחתיו הייתה מצודה חשמונאית, אם אני לא טועה, שהיא הייתה חלק מרצף מצודות שבנה אורקנוס, לא הרבי אורקנוס, אלא אורקנוס, המלך החשמונאי והכהן הגדול, כדי לבלום ניסיונות של הסלבוקים להגיע מאזור מישור החוף, מאזור יפו, ולתקוף את ממלכת יהודה באותה תקופה, וזה היה אחד היישובים, יישובי הגבול, לפני שבנו אלכסנדר ינאי כבש וירש את השפלה התחתונה ואת הרי החוף. אז אפשר לראות כאן גם טילים עתיקים, אפשר לראות את תל גזר, איפה שיש גבעה קטנה חשופה עם ערימת אפר מהחפירות של מקליסטר, קצת יותר הלאה מעיין שנקרא עין ירדה. ירדה, מי יודע בארמית מה זה? ורדה בעברית, אבל השם הארמי הוא ירדה, וירדה זה מעיין, זה מעיין המעיין, כי הרבה שמות שם למטה, מתחת לתל, וזה אחד הנקודות המוצא של אמת המים האומית לרמלה. אפשר לראות כאן איפה שהמחצבות, שם יש מערת איילון ואתר ארמי שנקרא שיחה. שיחה המערה, כי זה הגבעת מערות גדולה, היום מחצבות נשר. פה למרגלותינו, מי שיכול לראות, יש כמו חממות ויש כרם, זה כפר טבאי.
שבו היינו וביקרנו, אתם יכולים לראות איך האתר של גימזו חולש על אזור כפר טבאי, ולמטה גוש דן, באמת אפשר לראות את ראשון לציון, וחלק מהיישובים האחרים, בואכה בני ברק המשנאית, זה תל הערמות השפעה הגדולות של חיריה, ממש מצד ימין שלה, שם היו מסובין בבני ברק, וכמובן חדיד, ואזור מעניין. עכשיו, התל שאנחנו נמצאים בו, הוא היה מיושב בתקופות שונות, בראשיתם בתקופת הברונזה הקדומה לפני כ-5,000 שנה, והייתה כאן, יותר חשוב לענייננו, עיירה יהודית בתקופת הבית השני, המשנה והתלמוד. זאת היא מחורתו של מורו של רבי עקיבא, ששמו נחום איש גמזו, ועיר שנכבשה כמו שתואר בימי המלך אחז, וככה. עכשיו, נחום איש גמזו היה תנא בין הדור השני לתנאים, ואחד מרבותיו של רבי עקיבא, שהשתתף בפולמוס לגבי הכרם ולגבי הקופתו של תודרוס. והוא התפרסם בעיקר, זאת אומרת, נחום בזכות מנהגו לומר על כל דבר גמזו לטובה, על שם מקום מגוריו. עכשיו, באגדה נעשה קישור ברור בין נחום איש גמזו לשאלת ההשגחה הפרטית, שהיא שאלה שהעסיקה דורות של פילוסופים ואנשי רוח ומחשבת עם ישראל, ולעניין השכר והעונש אשר מבטא את היחס בין האל לברואיו. כך גם חייו הטרגיים של נחום איש גמזו מתוארים בתלמוד הבבלי במסכת תענית. אני אפילו לך שצריך טיפה להרחיב, היה ויכוח אם יש רק השגחה כללית, אם הקדוש ברוך הוא משגיח. האם השגחה כללית או השגחה קולקטיבית, ואני אשמח אם תגיד על זה גם מילה, כי אתה יותר בקי ממני לבטח. אבל ככה, אנחנו מוצאים במסכת תענית שעוסקת בכל מיני פרעות שקרו לעם ישראל ומועדים וצומות, אנחנו מוצאים את המובה הבאה. אמרו עליו, על נחום איש גמזו, שהיה סומה משני עיניו, גידם משתי ידיו, כיתה משני רגליו, וכל גופו מלא שכין. והיה מוטל בבית רעוע, ורגלי מיטתו מונחים בספלין של מים, כדי שלא יעלו עליו נמלים. פעם אחת ביקשו תלמידיו לפנות מיטתו, ואחר כך לפנות את הכלים. אמר להם, בניי, פנו את הכלים, ואחר כך פנו את מיטתי, שמובטח לכם שכל זמן שאני בבית, אין הבית נופל. פינו את הכלים, ואחר כך פינו את מיטתו, ונפל הבית. אמרו לו תלמידיו, רבי, וכי מאחר שצדיק גמור אתה, למה עלתה לך כך? אמר להם, בניי, אני גרמתי לעצמי, כלומר מילים אחרות אני הבאתי את זאת על עצמי. שפעם הייתי מהלך בדרך לבית חמי, והיה עמי מסע שלושה חמורים. אחד של מאכל, ואחד של משתה, ואחד של מיני מגדים. מגדים זה אוצרות, כמו מילה גד. וכלומר, הוא היה אדם עשיר ואיתו כל טוב, והוא פגש בדרך, בא אליו אני ועמד לו בדרך ואמר, רבי, פרנסני. אמרתי לו, אמתן עד שאפרוק מן החמור, לא הספקתי לפרוק מן החמור והוא מת, עד שיצתה נשמתו. הלכתי ונפלתי על פניו ואמרתי, עיניי שלא חסו על עיניך יישומו, ידיי שלא חסו על ידיך יתגדמו, רגליי שלא חסו על רגליך יתקטעו. ולא נתקררה דעתי עד שאמרתי, כל גופי יהיה מלא שכין, כלומר הוא כעס על עצמו. אמרו לו, אוי לנו שראינו אותך בכך, כלומר שזה אכן התממש. אמר להם, אוי לי אם לא ראיתוני בכך. מתשובתו זו עולה תפיסה, נמצאת גם במקורות אחרים אצל חז"ל, המאמינה שהרעות המגיעות לצדיקים מקורן בחטאים שחטאו אפילו אם היו זהירים ביותר. זאת ככל הנראה בשילוב עם התפיסה שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. עכשיו נביא עוד סיפור יפה שגם שמתי לכם אותו עכשיו בוואטסאפ, בקבוצה, שמספרת על דורון, על מתנה, דורון מילה יוונית, על מתנה שרצו להביא לקיסר. פעם אחת רצו לשלוח דורון לבית הקיסר. אמרו מי ילך? ילך נחום איש גמזו שמלומד הוא בניסים. שלחו בידו סל מלא באבנים טובות ומרגליות. מה ההבדל בין אבן טובה למרגלית? אין הבדל. זה פשוט לשונה של האגדה, ומליצו אותי לחזור על המילים בכמה מילים. הלך וישב במלון אחד. בלילה קמו האנשים מהדירה ולקחו את תוכן הסל ומילאו אותו באפר. כאשר הגיע לשם פתח את הסל וראה שהוא מלא אפר. עמד נחום אצל המלך
עמד המלך להרוג את כולם ואמר, היהודים צוחקים עליי, הגיעו למלך, ההוא אפר. אמר נחום, גם זו לטובה. בא אליהו ונדמה כאחד מהם, אמר לו, אולי הוא אפר מאפרו של אברהם אביהם, שכאשר זורקים אותו על האויבים הוא הופך לחצים. כפי שכתוב בישעיהו מ"א, ייתן כאפר חרבו, כקש נידף קשתו. הייתה מדינה אחת שלא הצליחו לכבוש, הרומאים ניסו את האפר וכבשו אותה. עלו לבית הגנזים ומילאו את הסל שלו אבנים טובות ומרגליות, ושלחו אותו בכבוד רב. כשהגיע לאותו מלון אמרו לו, מה עשית שנתנו לך כזה כבוד? אמר להם, מה שלקחתי מכאן הבאתי לשם. הרסו את הבית והביאו את אפרו לקיסר. אמרו לו, האפר שהביאו לכאן משלנו הוא. בדקו אותו ולא מצאו בו דבר והרגו אותם האנשים. שוב, תורת הגמול. מה שנקרא נתחכמן עליו. זהו, חברינו היקרים, אנחנו פחות או יותר בסיומו של הסיור. מי שירצה לבוא ולראות איתי שרידים של משלט ממלחמת 48 הקוממויות, מלחמת העצמאות, נראה לו את זה כאן, תסתכלו קצת על הנוף היפה, תנשמו אוויר, ואנחנו נהיה בדרכנו למטה. או אתה יודע מה, שמואל, אולי אתה רוצה להגיד מילה? יש כאן אדם צנוע נכבה אל הכלים, אמנם לא רבי אליעזר, אבל הוא גם אדם מכובד שיש לו תרומה רבה לייעור ארצנו. בבקשה. רק שמי שמואל, אני מגיעים זו. שמואל איש גימז. הנושא הזה, יש פה מערה שנקרא מערת הדלות. בזוהר הקדוש נאמר שהמערה של רבי שמעון בר יוחאי היא לא בפקיעין, אלא במערת הדלות, תלת המילים דלות. אנחנו זיהינו את המקום הזה, ונקרא היום מערת הנזירים. בפקיעין לגימזו, קבענו את זה, כמערת הדלות, כמערה רבי שמעון בר יוחאי, ועכשיו זה התחיל יותר להתפרסם. ממש נקדות ככה מהירות. אנשי גימזו הגיעו לפה בשנת 1950, על ידי אנשי פועלי אגודת ישראל, חרדים מסטנרים. הם היו פה, היה פה הרבי רוזנברג עליו השלום, ואחרי זה עם הזמן קיבלו פיצויים, ועל ידי הרבה אנשים עזבו. ונשאר פה הרבה עם מספר קטן של מתיישבים, בין לי כמה, 20, משהו כזה. פיצויים על מה? אחרי השואה, כיוון לגרמניה. גרמניה. רבי עקי, אגב, קוראים לזה גימזו, ככה כתוב בדברי הימים, לא גימזו ולא ג'מזו ולא כלום, גימזו. ומקום קדוש לא עוזבים, אתה נשאר פה, והוא נשאר פה. אחרי החרדים שהיו פה, הגיעו פה מרוקאים, ואחרי זה הציבור שלנו הגיעו בשנת 78 לפה, לפני למעלה מ-40 שנה. וברוך השם, בזכותו של אותו הרבי מסטנר, ששונא ציוניות, אוהב את ארץ ישראל, המקום הזה קיים היום. נשארו סטמרים? מה? נשארו, יש בית כנסת, יש סטמרים, יש משפחה מפה ועוד כמה אחרים, עדיין יש, כן. שמי זה זה? המילה, אולי נתקשר לדבר הזה, המילה גימזו, באה משון מה? גימזו? מה זה? משון ג'ומז, יודעים מה זה ג'ומז? כן. מה זה? הפרי של השקמה. הפרי של השקמה נקרא ג'ומז, גם בכתובים שלנו כתוב פרי גומזיות של שקמה, באזור פה יש כנראה שקמים, וגם היינו פה, היו שקמים פה, עברנו על כמה, נתפססר עליהם. בור המים היה ליד השקמה? כן, הוא נמצא שם. עטמו אותו, שמעתי. החבר'ה ידעו איך לשלוח אותו ולהיכנס לטבול שוב. כן. אבל עטמו אותו, נכון. ובקיצור, האזור הזה כנראה היה שופי השקמים, שקמים נמצאים עד גובה 500 מטר. וכנראה שמו קראו לו גימזו, על שם הג'ומז, הגימזויות של שקמה שהיה פה. רוב היישובים קמו פה פחות או יותר באותה תקופה בשביל להרחיב את ההתיישבות? ולמה למשל אין איזה קיבוץ? סתם אני שואל. א', יש קיבוץ, כפר דניאל זה קיבוץ, זה קיבוץ, זה יישוב שיתופי, זה חברים שלנו גב מול גב. וגם שעלבים. גם כן, קיבוצים. עכשיו, אם כבר הזכירו פה, אגב, אני חייב לומר תודה פה
לרועי ועל המאמר שלו שכתב, באמת מרשים, אני קראתי אותו ואת הדבר הזה. ואם כבר הזכיר פה את הנקודות שהיו פה, אז יש פה עוד נקודות שנקראת אנבה, שמופיע במפת נלווה, אתם רואים את העצים שם למעלה, זכר בית רגב, והגיבה מימין, אליה ממש, שיש שם עצים, זה נקרא אנבה, יש עדיין חרבות. איך קוראים לזה? אנבה, אנבה, מפתח אנבה. זה קשור לענבה? ענבה, כן, אנבה זה ענבה. נכון. פה היה בעצם הכיבוש שבמפצע דני לכיוון אימזו ובלוד. מצד שמאל לחיר בית רגב האלה, יש שם חקרב, גם כפר שנקרא חרובה, חרובה. מחרובה היו שני הגיבורים של בר כוכבא, שאדריאנוס, מלך קיסר רומי, ביקש את ראשם, ובסוף הביאו לאותם, ואמר, אני רוצה לראות אותם. כשהביאו אותם, את הראשים של שני הגיבורים האלו, הוא ראה שנחש בעצם נוטרף על קיבה. סליחה? נחש כרוך על הקיבה. על הקיבה, ולא על צוואריו. לא על צוואריו. ואמר, אלוקם הסגירם, אף לא הייתם תופסים אותם, ואלו אותם אנשים שאמרו, שמע, לקדוש ברוך הוא לא מדופשך ולא מוקצך, נותן לנו לחיות כמו שצריך. וזה היה מלשון ממקום חרובה, הילדים שלנו חפרו שם, דיבלו שם, ונראו שם, עדיין נסיתי בחצר, איך אומרים, דלי של חרסים של ילדים הביאו מכפר חרובה. חרובה בלשון חרוב, שזה מלשון חרבה, או שזה יובש. פה בשביל חרב, זה היה יושבים פה, יש פה גם ברפיליה, גם יש חברתיק שנמצא פה. רועי הזכיר את, את המערה פה למטה, ויש עוד כמה, עכשיו כפר פה שממש בירידה של המנהרה של הרכבת, בכיוון מודיעין, שם מצאו אתר עם 17 מקוואות, שהייתה כנראה אתר של כהנים. איפה בדיוק? ונמצא ממש אחרי גימזו, איפה שאתם רואים שם את המקום הזה, יש שם מסילת רכבת, המסילת רכבת נכנס לאדמה, היא מגיעה למודיעין. ממש פה, כמה שלושה קילומטרים פה. אפשר לראות מי שם, אז זה שחברו את המערה של הרכבת? כן, שם עשו שם ממש חפירות רציניות, ובין השאר מצאו שם, אני חושב, בית בד היחידי שהוא שני קומות. קומה שנייה, שני קומות. טוב, לא יודע לי, בגלל ביקשו לדבר פה, אבל... אתה מרגיש צורך לדבר, דבר? השבים אני מדבר, והייתי השבוע גם כן. אני בתפקידי הייתי חוקר 40 שנה מכון וולקני, נושא של עצי פרי, ואיזשהו קודם קטן הייתי בשיתוף פעולה, או עזרתי קצת לאנשי קק"ל, זה נקרא לאסוף עצים, שמה שנקרא בסכנת הכחדה, ועשינו להם גני הצלה. התחלנו, יש לנו כמה מקומות כאלו, אבל לגבי השקמים, אז זה היה תפקידי, בנושא הזה. בין השאר אספנו חומר שמיד אחרי שנניח באזור עד הלום, ליד ליד אשדוד, אז לקחנו שם טיפוסים מיוחדים שאחרי זה עשו את הרכבת וכבר לא נמצאים, והבאנו אותם בין השאר למרכז קק"ל בגילת, אבל חלקם הבאנו אותם לפולידים זו. כל העצים שאתם רואים פה נטועים זה חלק מאותו גן הצלה שעשינו פה. בין השאר הבאנו שם דברים אחרים, גם חרובים מיוחדים, גם פטוטים מיוחדים וגם תאנות. בכל המקומות האלו בעצם היו עצים שכמעט נכחדו לגמרי באזורים שכחודים, ואותם רבינו במעבדה אצלנו בוולקני. זה מאגר גנטי. זה מאגר גנטי, כן, אנחנו לא יודעים כרגע מה לעשות אם זה לגמרי, כי צריך לזה איזשהו תקציב, אבל זה מאגר גנטי. בין השאר, לגבי שקמים יש טענה, היא כנראה נכונה שהיא עמידה לתרמיטים. יודעים מה זה תרמיטים? כן. אז אם מישהו לוקח ורוצים משם את הגן או משתמש בו, אגב, השקמים עצמם, מה היו עושים איתם? קורות. קורות לבתים. מדוע דווקא אותם? הם לא גדלות ישן לגמרי, אתם רואים את השקמה מסביב, אבל אם קורטים אותם, זה נקרא, שקמה רגילה נקרא, סליחה לביטוי, ביטולת שקמה, לא נגיד. אם קורטים אותה, זה נקרא סדן שקמה. ואחרי זה, מהסדן שקמה יוצאים סצנריות ישרות, ומה שקורה לשקמים, הם יוצאים מאוד מאוד קלים,
קלים מאוד, לכן משתמשים בדרך כלל לבסיס לקומה שנייה. הם כנראה עמידים לתרמיטים, אני ראיתי עם פרסומים, אבל לא ראיתי שעשו מזה שימוש טוב, אבל מי שילך לעשות את זה ויוצא משם את הגן ויוצא לי איזה עצים יותר טובים, ירוויח הרבה כסף על זה. זה לא עץ חזק במיוחד, השיקום. לא, לא. זה עץ חזק מאוד, חזק מאוד, אבל קל מאוד. חזק מאוד וקל מאוד, והם משתמשים. בכל מקום, בכל חוף הים יש נשקים האלו. אם כבר אתם כבר בעניין הזה, אז כבר עוד משהו, אנקדוטה. בשביל כל אנשי הפיק, וכל המינים של הפיקוס, יש שם גם את התאנה, וגם את הג'ומז הזה, וגם עוד אחרים, פיקוס אחרים, פיקוס קבוש וכן הלאה, הוא צריך צירה, זכר ונקבה. ולא מוצאים צירת הצירה של הפיקוס, של השקמה בארץ. אם כך, איך הוא מתרבק? איחורים. מה? איחורים. אם זה איחורים, אז כולם צריכים להיות דומים. עכשיו אתם הולכים לחרב, כן, אתם עכשיו? כנראה ניתן צריך לדעת. בתוך התאנים. הוא לא, כל אחד... זה הצירה של... לא, יש צירה תאנים, יש צירה של... כל הצירה משל. אין הדבר הזה. ואז המחשבה הייתה פה, אני בזמנו סיירתי עם דני זוהרי ושמעון לביא, אמיתי וכן הלאה. בכל המקומות האלו, והמחשבה של הבוטנאים היא שפשוט כל עץ הגיע כזרע בכיס למצרים בתקופה העותמאנית וזרעו אותו במקומות שונים, והם שונים אחד מהשני. כי כמעט לא מוצאים שתי שקמות, אם אתה רואה שיעורים שהם צריכים דומים אחד לשני, דומים. ככה יחבו אותם, לא? לא, הם מרבים את עצמו. חושבים לבניין וכו' וכו'. השקמה מרבה את עצמו. שלא מרבה את עצמו. אז אני אומר שוב. לא, הוא אומר שכאילו זרעו. בזמנו היה צירה, כי היה צירה, היו זרעים. עכשיו אין זרעים. לפני 2,000 שנה היו צרעות בארץ של השקמה? לא, לא, לא. לפני 200 שנה היו צרעות. זה משהו... בנכחד. העץ הזה הוא עץ סודני. נכון. העץ הזה הוא העץ א' היחידי שגדל במצרים. במצרים אין כלום, היה להם רק שני סוגי עצים. היה להם שקמה מקומית, והיה להם עצי ארץ שהיו מביאים מלבנון. והספינות בפירמידות שמצאו של חופו וכו', הן מעצי שקמה. אבל אם אתה מסתכל איפה העץ הזה בכלל גדל, הוא גדל בקניה, הוא גדל באריתריאה, הוא גדל בסודן, הוא גדל באתיופיה, ויש נתק של 2,000 קילומטר בין התפוצה הצפונית ביותר שלו לבין מצרים שזה מגיע לכאן. עכשיו, העצים האלה הם כולם ארבעה מחורים, הם לא מזרעים, זה לא מתפתח. ובכל מקרה, זה עץ כל כך שימושי שזרעו אותו והוא מגיע עד ללבנון, ויש את זה בגעתון, ויש את זה באזור של נהריה. והעץ הזה בכל זאת, אבל מרוכז איפה בעיקר? בשפלה. כשקמים לרוב. בשפלה כשקמים לרוב. ואם אתם מסתכלים על התחריטים של מצוך סנחריב שהיה על לחיש, העצים מסביב הם עצי... שקמים. רק אני אוסיף מילה אחת מעניינת לגבי כפר חרוב, ששם חוקר בשם אלון שביט, ראש המרכז הישראלי לארכיאולוגיה, עשה שם סקר ומצא שרידים של פירמידה, של מאזוליאום, נפש של מאזוליאום, ולמעשה זה המבנה היחידי שנמצא באזור שאולי עשוי להיות המאזוליאום של החשמונאים. אז זה של משפחת שמעון ויהודה וכולי. תן לך רובה, הרבאווי. הרבאווי, מידיה, מידיה זה מודיעין, איפה אבל היה בדיוק? אבל אלה קברי בני ישראל שהם בכלל קברים של עובדי אלילים מהתקופה הביזנטית, הקרוסוליות. כן, כן. בכל מקרה, שוב, עמיתינו היקרים מוזמנים לבוא לראות, אתה רוצה לראות איפה המשלטים? לא, אבל את פתרת את החידה, לא הבאתי בשקמים. כזרעים או שאיחורים.